Shalom, everybody. Hello, everybody. I am the God of Rock. I am the God of Rock. Okay, now, start with this. שאני יכול לדבר איתכם היום זה קצת על היום הנושא הוא בעברית. אני יכול לדבר קצת על להקת פוריינר, להקת נוכרי, להקה שהוקמה ב-1966, הייתה מאוד מפורסמת בארץ בשנות ה-70. היום אני מדבר בעברית לכל חובבי העברית שביניכם, ולא חובבי האנגלית, אבל בוא נגיד זה ככה. בוא נזרור עם העניינים ונמשיך לדבר על להקת פוריינר, להקת נוכרי בעברית, להקת פוריינר, להקה אמריקאית-אנגלית למעשה, שהתחילה והתפרסמה בשנות ה-70. בשנות ה-80 היא הוציאה אלבומים יותר מסחריים, אבל המוזיקה האמיתית, הרוק המטאלי המתכתי שלה, בעיקר היה בשנות ה-70, משנת 1976 על ידי 1980, יוצא איזה 4-5 אלבומים מצוינים. להקת רוק מטל ממש בקטע של הסגנון שלה, מאוד מאוד קלאסי של הרוק הסטנדרטי הרגיל פשוט שמבוסס על פסנתר, גיטרה חשמלית, גיטרה בס ותופים, זהו, קצת פסנתר והרבה אקוסטיקה, הרבה תופים טובים, וגם כמובן את הקול הנפלא של לפי דעתי הווקליסט הטוב ביותר בכל הזמנים, הלא הוא לוג רם, שעם השנים גם חלה באיזושהי מחלה שהיא שינתה לו את הצורה וגם את הכל. אבל אין ספק שזאת מלהקות הרוק הטובות ביותר שהיו אי פעם. השם שלה גם מאוד מוצא חן בעיני, להקת נוכרי פוריינר. אז תנו בה לייק, תנו בה תשובה, תנו לי בתגובות, תגיבו לי, תראו לי שאתם אוהבים את המוזיקה, אוהבים רוק כבד, וחבר'ה נהיה בקשר. נהיה בקשר, כל הרוקרים, אז ביי, give it my rock, rock style. דרך אגב, תעשו לי סאב וגם תשתפו את הסרטון, ביי.